החלוץ הצרפתי אלן סן מקסימן, שמשחק בניוקאסל מהפרמייר ליג, חשוב מאוד להחזיר אהבה לאוהדים שלו, אבל בצורה שאולי תתפרש קצת מוגזמת. שימו לב מה העניקה השחקן רגע אחרי הניצחון במשחק הפתיחה של העונה על נוטינגהאם פורסט, בזמן שהאוהדים חיכו לשחקנים המנצחים, החלוץ קלט אוהד שמחזיק את דגל צרפת עם השם שלו, ופשוט בא ונתן לו ולאבא שלו במתנה שעון רולקס. כן, לא פחות. אב העמום לא הבין מה קורה וגם צייץ על כך בטוויטר, אני האיש שקיבל את המתנה מאלן, הייתי חסר מילים, חשבתי שהוא בא לחתום ולהצטלם עם הילדים, אני עדיין בשוק, לא יכול להודות מספיק לאלן סן מקסימן על מה שעשה. השחקן פרסם את הסרטון באינסטגרם וכתב, עם כל האהבה שאתם נותנים לי כל הזמן, זה המעט שאני יכול לעשות בחזרה בכדי להודות לכם. והקטע המטורף שזאת לא הפעם הראשונה שאוהד מקבל ממנו שעון. גם ב-2021, אחרי הניצחון הראשון בפרמייר ליג באותה עונה, מקסימן נתן שעון בשווי 2,000 פאונד לאחד האוהדים הנאמנים של המועדון. ונראה שזאת מסורת עבור השחקן עם הניצחון הראשון של העונה לקנות מתנה יוקרתית לאחד מהאוהדים. אחלה מנהג, נקווה שעוד כדורגלנים יאמצו אותה, אבל כנראה שלא.